שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם המהדורה המוקדמת עד השעה 6:30 עם כל ענייני היום, אבל קודם, הכותרות. ישראל חוצה לראשונה מאז פרוץ המגפה את רף 10,000 הנדבקים ביום. בישיבת הממשלה דנים בהחרפת הסגר. מבצע החיסונים נמשך, בקופות החולים פתחו את אפשרויות החיסון לבני 40 ומעלה. דוד אלחייני, יושב ראש מועצת יש"ע, מודיע על תמיכתו במפלגת תקווה חדשה. יושב ראש המפלגה גדעון סער יהיה כאן מיד ברעיון מיוחד. יממה להשבעת נשיא ארצות הברית הנכנס ג'ו ביידן, ובארצות הברית מעלים כוננות מחשש למאומות. הגברת הראשונה מלניה טראמפ אומרת היום לאזרחים, אלימות אינה הפתרון. וגם דניאל אמבש, מנהיג הכת הירושלמית הקיצונית, הורשע ונשלח ל-26 שנים בכלא בגיל החזקה בתנאי עבדות ועבירות מין. עכשיו ילדיו מבקשים לגייס כספים כדי להשתקם, הם יהיו כאן איתנו מיד. אבל אנחנו כאמור פותחים עם עדכוני הבריאות ונתוני התחלואה מאוד מדאיגים. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב איתנו. שיא חדש מאז פרוץ המגפה, מעל 10,000 נדבקים ביממה. איך מסבירים את הנתונים האלה במשרד הבריאות? כן, האמת זו שאלה מאוד קשה ומורכבת לענות. אנחנו נמצאים כבר 3-4 שבועות לתוך מבצע החיסונים, גם שבועיים ועמוק יותר בתוך הסגר, גם עכשיו דנים בהערכתו כנראה בין 10 לשבועיים ימים, ומאוד מתקשים להסביר את זה. ככל הנראה, אחת מהסיבות זה המוטציות שיש למצוא בישראל, והמוטציות הבריטית שמדבקת יותר, וככל הנראה כבר 40% מהדבקות בישראל, מקור שלהן זה בנגיף שהגיע והוצר בבריטניה. תוסיף לכך את החיסונים שעוד לא מבצע, עוד לא הושלם, ואולי גם את השננות, שאנחנו מסתכלים על נתוני היוממות, זאת אומרת, אותם נתונים שמצביעים על התזוזה של אזרחים על פי הסלולרי, אנחנו רואים שיש הרבה יותר תזוזה של אזרחים ממקום למקום מאשר בסגרים קודמים. וגם אני מזכיר לך שלמעלה מ2 מיליון בני אדם עובדים במשק, שוחררו והוחרגו מהמגבלות של הסגר והתנועה, כך שלמעשה ייתכן ובין השאר אלו הדברים האלו שמונים את, כן. את הירידה או שמביאים למספרים הללו. כן, כשבאמת צריך לומר, יאיר, אנחנו לא רואים כאן את פקקי הענק שראינו כאן בסגרים קודמים, כלומר המשטרה כן באיזשהו מקום מאפשרת לאנשים לנוע יחסית בחופשיות. אני לא יודע, אני יודע שאני באתי לנסוע למרכז הארץ אתמול, התעכבתי לפני גם 35 דקות בפקק, סתם, ללא סיבה, 3 נתיבים הפכו לנתיב אחד, אף אחד לא עצר אותי, אף אחד לא שאל אותי, אבל זה היה פקק ארוך, לא מעט דיווחים, אנחנו שומעים לא מעט תלונות, מנהגים על סגרים, על פקקים כאלו מלאכותיים, שנעשים לא בשביל לבדוק, אלא רק בשביל להעט את התנועה, כדי אולי לגרום לנו להתחרט על הרגע שיצאנו מהבית, ואכן אני חייב לומר שהתחרטתי, אבל לא הייתה לי ברירה, כי אני מוחרג. הייתי צריך לעבוד. אבל אולי משהו קטן גם לגבי הנתונים, אנחנו יודעים לומר שמתוך ה-10,000 יש כ-4,000 מאומתים מהחברה החרדית. אלו מספרים מאוד מאוד גבוהים. עד כמה זה נורא, זה אם אנחנו לוקחים את זה, זה 4,000 מקרים למיליון נפש. זה יוצא, זה אין שום חברה. כלומר, 40% מהנדבקים. כן, אין שום חברה, אין שום חברה בעולם ש-4,000 למיליון נדבקים בה, כמו החברה החרדית, אין לזה אך ורע בעולם. ואולי באותו משפט אני גם אומר לך שרבים ככל הנראה מהנדבקים היו ילדים, כך שזה גם רבים הנדבקים בחברה החרדית, ככל הנראה אלו ילדים. לא ברור מה הסיבות שדווקא הילדים, אבל אפשר לומר בוודאות שאנחנו יודעים שהמוטציה הבריטית זוהתה והותרה לא מעט מקרים בתחלואה בחברה החרדית. שם נמצא המיקוד המשמעותי ביותר, נדמה לי, של ההתפשטות המגפה בימים האחרונים. כן, כשהיום לצערנו שוב אנחנו רואים את אותן תמונות של הפרות שם במגזר החרדי, ואולי הנתונים המעודדים הם העובדה שישראל צפויה לחצות היום את רף 500,000 מתחסני המנה השנייה, ובמקביל בקופות החולים פתחו את אפשרויות החיסון לבני 40 ומעלה. כן, אבל אני חייב לומר, נכון שאנחנו יכולים להיות מלאי שבח אולי לשר הבריאות וראש הממשלה שמובילים את המבצע הזה ואנחנו מככבים בו מעל כל העולם, אבל אני מאוד מאוד חושש שאנחנו קצת נשארים עם מישגי העבר. בשבוע האחרון, שבועיים האחרונים, בדקתי והגעתי, גיליתי שכ-50,000 בני אדם בסך הכל חדשים, ביממה בממוצע, קיבלו את המנה הראשונה. אני זוכר לפני 10 ימים את בנימין נתניהו עומד בנתב"ג ומצהיר שהגיעו מיליוני חיסונים לכאן. הייתי מצפה, את זוכרת, אני לוקח אותך 4 שבועות לאחור, דיברנו על 24
בשבע של חיסונים, הייתי מצפה שהכיסאות במרכזי החיסונים יישארו חמים ולא יתקררו בין מחוסן למחוסן. Mm-hmm. בפועל התמונת המצב שאנחנו לא צריכים לעמוד בכיפי החיסונים כפי שהיינו מצפים ולאור נתוני התחלואה. אנחנו מנסים כשאתמול אגב יאיר סי המתחסנים היומי נשבר עם 170 אלף מתחסנים, נתון מרשים לכל הדעות. כן, אבל סליחה, אני מסתכל על מספר האמנה הראשונה, מספר האמנה השנייה, זה בסדר גמור. האמנה הראשונה הם אלו אנשים שמתחילים את התהליך לצאת מהמערך. הקונספציה אומרת שאנחנו צריכים להתמודד ולהתמקד בקטיעת שרשרות ההדבקה. אני חושב שהקונספציה היא שגויה. אנחנו הוכחנו כבר שמערך קטיעת שרשרות ההדבקה לא מתפקד, לא מצליח להגיע להישגים. המטרה כעת היא חיסון ומיד. ולכן אנחנו שומעים גם את ראש הממשלה נתניהו בישיבת הממשלה, פונה לוועדת התעדוף וממליץ להם כבר עכשיו לפתוח את החיסונים לכולם, גם לגילי 16 ומעלה, בעצם למקד את כל הכוחות שלנו במבצע החיסונים. ברגע שאני מחסן בני אדם, בתוך פחות מחודש, הם כבר יוצאים ממעגל ההדבקות, ואפילו מיד בתוך שבועיים יוצאים ממעגל החולים הקשים. אלו באמת מאמצים שצריך לעשות אותם כעת. אין ספק, ובינתיים במשרד הבריאות שוקלים לשנות את הפטור מבידוד למקבלי האמנה השנייה לשווים מחול, בשל המוטציות השונות שעוד לא לגמרי יודעים איך החיסון הזה ישפיע עליהן. כן, זה עדיין יריעה באפלה, או גישוש באפלה, בניסיון להבין איך מתמודדים עם המוטציה הזאת, בהנחה שאני מזכיר לך שאת המוטציה הבריטית אולי יכולנו לעצור, אולי יכולנו למנוע את הקטיעה שלה ואת הכניסה שלה לישראל, אבל למעשה הם כבר פספסנו, כאמור, כ-40% מההדבקות בארץ מקורן בנגיף הבריטי. יש עוד נגיפים, דרום אפריקאי ונגיף ברזילאי, שאנחנו מאוד מאוד חוששים שיגיעו לישראל. הדרום אפריקאי כבר הותר במספר מוקדים בישראל, כאשר הגיעו אנשים מאיחוד האמירויות ומאפריקה, והביאו איתם את המחלה הזאת, כך שלמעשה הכיוון, או אחד מהכיוונים שהמדינה, מערכת הבריאות מנסה לראות לעברם, זה לעצור, או גם אנשים שמחוסנים, שמגיעים מהמדינות הללו, לא לאפשר להם להיכנס לבידוד, כדי להבטיח שהם לא חלו, בהנחה, ואנחנו עדיין לא יודעים, האם הווריאנטים הללו, המוטציות הללו, עמידים בפני החיסון של פייזר. כן, אז אולי עוד מילה שלך, יאיר, על מה שהולכים להחליט היום שם בממשלה, הערכה של הסגר, לאן זה הולך? ככל הנראה, ידענו שהממשלה, גם משרד הבריאות הגיעו עם בקשה לשבועיים, כחול לבן הגיעו עם בקשה לעשרה ימים, ככל הנראה זה יהיה 10 ימים, מקסימום יהיה אפשר להאריך. אנחנו עדיין נמצאים בתקופת דמדומים כזאת, שעוד לא ברור לאן המגמה הולכת. יש בשורות טובות, זאת אומרת, אם אני אתן לך אולי לסיום משפט אחד, אנחנו רואים את הגרפים, ירידה בשיעור המאומתים מעל גיל 60, רואים ירידה קלה לעומת העלייה במאומתים מגיל 59 ומטה, כך שאלו באמת בשורות טובות, בהנחה אנחנו יודעים שעיקר החולים הקשים זו מהחברה המבוגרת היותר מעל גיל 60, וככל שאנחנו נראה את הירידה הזאת יותר ויותר משמעותית, וככל שנצליח להוריד מקדם ההר ולראות את זה בשטח באמצעות פחות מ-10,000 מאומתים, זה כבר יהיה אור ותקווה. זה אמור לקרות בימים הקרובים, זאת התקווה, כבר בשבוע הבא אולי נראה את הירידה הזאת, ואז נוכל באמת להתחיל לדבר על איך יוצאים ממגבלות הסגר. יאיר קראוס, תודה רבה לך, תודה. ועדת התיעדוף לחיסוני הקורונה תמליץ למשרד הבריאות לחסן גם נשים בהיריון. מדובר בהמלצה תקדימית, שכן הן לא נכללו במחקר על החיסון של פייזר. מצטרפת אלינו פרופסור ענת ולפיש, מנהלת מחלקת נשים ויולדות, אסנת ולפיש, מנהלת מחלקת נשים ויולדות בהדסה הר הצופים. שלום, ערב טוב. היי, ערב טוב. אנחנו באמת רואים יותר ויותר מקרים מצערים של נשים הרות שנדבקו בקורונה והושפזו במצב קשה. מה אנחנו יודעים לומר על המקרים האלו? אנחנו למדים ולמדנו בשנה האחרונה שבדומה למחלת השפעת, כך גם מחלת הקורונה היא בהיריון קשה יותר. הסיבה לזה היא ככל הנראה קשורה לפיזיולוגיה של ההיריון, לרחם שהולך וגדל ולוחץ על השרעפת ויכול להקשות על הנשימה. ואנחנו יודעים היום מכבר סדרות גדולות שפורסמו, שנשים בהיריון שחולות בקורונה יש יותר סיכוי שיחלו במחלה קשה יותר, יותר סיכוי שיגיעו לטיפול נמרץ, יותר סיכוי שיזדקקו להנשמה, וגם יש עלייה קלה בסיכון ללידה מוקדמת. מסקנה, אנחנו לא רוצים שנשים בהיריון תחלנה בקורונה. כן, יש איזושהי אינדיקציה לפגיעה בפוריות למי שלוקח את החיסון, כי כל הזמן היו כל מיני שמורות שאולי זה פוגע בפוריות, אולי לא כדאי להתחסן בשליש הראשון. מה אתם יודעים לומר היום? אז בוא ננסה לעשות קצת סדר. קודם כל, נענה על שאלת הפריון ששאלת. יש עדויות ראשוניות על זה שמי שחולה בקורונה יכול
לסבול מפגיעה טרנזיינטית, זמנית, בפוריות שלו. לעומת זאת, אין שום אינדיקציה שהחיסון גורם לפגיעה בפוריות. ולכן, אם מישהו חושש לפוריות שלו, זה דווקא צריך לדחוף אותו לכיוון של התחסנות, לעומת הסיכון שהוא יחלה בקורונה, שעלול כן לפגוע בפוריות שלו, לפחות באופן זמני. לגבי שאלתך על חיסון של נשים בהיריון. עכשיו, בעקבות הגל המאוד קשה שאנחנו חווים, והמקרים הרבים של נשים בהיריון עם מחלה קשה, אנחנו נאלצים לענות לשאלות האלה בלי שיש לנו רפואה מבוססת ראיות מספיק. כן. אנחנו יודעים שככל הנראה החיסון הוא בטוח, הוא יעיל, וככל הנראה אין שום סיבה לדאגה בחיסון בהיריון. אנחנו יודעים שנשים בהיריון הן כן עלולות לחלות במחלה קשה יותר. נשאלת השאלה, האם לחסן או לא לחסן? אז אנחנו כבר יודעים בוודאות שנשים שיש להם גורמי סיכון נוספים, כגון מחלות רקע, השמנת יתר, סוכרת, יתר לחץ דם, פגיעה במערכת החיסון וכן הלאה וכן הלאה, ברור שהסכנה מפני מחלת קורונה בהיריון יחד עם גורמי הסיכון האלה היא גדולה ויש להתחסן. נשים שעובדות במערכת הבריאות, רופאות, אצלנו במחלקה, אחיות, צוות שעובד עם ילדים, גננות, מורות, אנחנו בהחלט ממליצים להתחסן. עדיין נותרת קבוצה גדולה של נשים שהן בהיריון ללא גורמי סיכון וללא תפקיד שחושף אותן למחלה. וכאן אנחנו קצת יותר זהירים, אנחנו בטוחים או כמעט בטוחים שהחיסון הוא בטוח בהיריון. נשאלת השאלה האם לחכות לטרימסטר השני או השלישי להיריון או כבר להתחסן בשליש הראשון. אני אומרת בזהירות, זה עת לקבל החלטות אמיצות כי המגפה משתוללת. יכול להיות ששווה לחכות לשליש השני או השלישי של ההיריון, אבל בהחלט חשוב מאוד לא להידבק בקורונה בהיריון, ולעשות את כל מה שנדרש כדי להימנע מהדבקה בהיריון. כן, בהחלט לא פשוט. פרופסור אסנת ולפי, שמנהלת מחלקת האנשים והיולדות בהדסה, תודה רבה לך. תודה. בשעה ערב טוב. כן, ואנחנו עוברים עכשיו אליך, כתבנו הלל ביטון רוזן. אתה מדבר היום עם בכיר במשרד הבריאות ומקבל תמונת מצב מדהיגה, אפשר לומר, כן. לאור העלייה בתחלואה. כן, ללא ספק, ליטל, היום אנחנו באמת מדברים עם אדם בכיר במשרד הבריאות, בשאלה ששואלים את עצמם הרבה מאוד אזרחי ישראל, איך יכול להיות ששבועיים לתוך הסגר, אנחנו היום שוברים סי שלילי, דווקא בתקופה שאנחנו כבר בסגר ממושך, אומנם לא סגר באמת אפקטיבי, מהודק, עם אכיפה משמעותית, ובאמת אנחנו מקבלים לו את התשובה הבאה. במדינת ישראל פגע מה שנקרא המוטציה הבריטית בצורה מאוד מאוד משמעותית, שם קוראים לזה וריאנט, והסיבה שאנחנו כרגע נמצאים רק ב-10,000 נדבקים, זה בגלל שאנחנו נמצאים בסגר ובהגבלות. עוד הוא מסביר לנו... אתה אומר רק כי התחזיות שלו מדהיגות הרבה יותר? במידה ולא היינו בסגר, הוא אומר שהיום היינו עם עשרות אלפי נדבקים ביום, והיינו מגיעים מזמן כבר למצב של קריסה מוחלטת, וחשוב לי גם להגיד, אותו אדם שעובד שנים רבות במשרד הבריאות, ומתעסק במשבר הקורונה מהיום שהיא פגעה בנו לראשונה, הוא מהמתנגדים לסגר. והוא אומר לי, אם עכשיו באמת אני מדבר איתך, מבלי קמצוץ של פוליטיקה, להאריך את הסגר זה צו השעה, זה לא הדבר הנכון לעשות. אם אנחנו היום נפתח את הסגר, אנחנו מגיעים ל-20,000 נדבקים ומאות נפטרים תוך ימים בודדים. אז באמת עם החשש הזה אנחנו ביקשנו לקבל עוד מעט הסברים, והוא הסביר את הדבר הבא. לא ריאלי להגיע היום למצב של פחות מ-R שווה 1. R זה מקדם ההדבקה. מהסיבה הפשוטה שמקדם ההדבקה של המוטציה הבריטית הוא מעל לרמה של 2. אז אם מכל סגר יצאנו עם R שהוא 0.67, היום הטוב ביותר שבאמת אפשר להגיע זה 0.1. לכן מדינת ישראל צריכה לחסל מיליוני אזרחים תוך פרק זמן קצר, בכדי שנוכל לחזור לשגרה. כן. עוד חשוב לציין שהמוטציה הבריטית היא בדרך כלל פוגעת משמעותית וחזק דווקא באוכלוסייה הצעירה, דווקא בילדים. המשמעות להחזיר היום את בתי הספר לפעילות להתפרצות קורונה חריגה מאוד, ועל זה בדיוק עכשיו מדברים בישיבת הממשלה. כן, חשוב מאוד לדעת את הדברים האלה. אני רוצה לקחת ממך גם עדכון פוליטי על היום בחירות, פריימריז ורשימת הבית היהודי, ואולי בעיקר מסמן האם חגית משה או ניר אורבך יעמדו בראש הבית היהודי, לאן הולכת המפלגה או איזה חיבורים הם יעשו. נכון מאוד, אז באמת אנחנו בעוד מספר שעות נדע מי הולך להוביל את רשימת הבית היהודי. לפני כשעה קלה, חגית משה כאן אצלנו בערוץ 20, לירה זרד אמרה, הטלפון הראשון שלי במידה ואני זוכה זה לבצלאל סמוטריץ',
זכה ככה לתעודה רבה בקרב פעילי המפלגה, שהיא אומרת, אני חד משמעית, אומרת, אני הולכת עם בצלאל סמוטריץ', בנט לא מייצג יותר את הציונות הדתית, ומנגד ניר אורבך אומר, אנחנו נפנה לחיבורים, לייחודים. חשוב להגיד שעל פי המסתמן הוא כנראה זה שיזכה, הוא הפייבורית הברור. הסיבה שהרבה באמת מתענים במה יקרה, חשוב לציין, הם לא עוברים את אחוז החסימה מהיום בערך, כן. שהרב רפי פרץ עבר לשורות הליכוד, נכון. והתמזג איתם. בסופו של דבר, חיבור שלהם עם בנט אולי יחזק מעט את ימינה, אבל חיבור שלהם עם הציונות הדתית של בצלאל סמוטריץ' יכול לתת לו הרבה מאוד רוח גבי. ועל כן גם על פי דיווחים, ראש הממשלה בנימין נתניהו ניסה לעזור ולחבר. כן, לצד. קורה גם הוא לחיבורים, נכון. הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך, תודה. בשמחה. ארצות הברית נכנסת ליממה האחרונה של כהונת דונלד טראמפ בציפייה מתוחה לפעולותיו האחרונות של הנשיא היוצא, ובצל כוננות גבוהה מחשש לאירועים אלימים במהלך השפעתו מחר של הנשיא הנבחר ג'ו ביידן. מצטרף אלינו יעקב כץ, עורך הג'רוזלם פוסט. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. תשמע, מראות חריגים מחוץ לבית הלבן, הבטחה חסרת תקדים. הבטחה חסרת תקדים ואירוע חסר תקדים. זה נדמה לי פעם ראשונה שהנשיא בעצמו לא ישתתף, הנשיא היוצא, בהשפעתו של נשיא חדש, דונלד טראמפ הודיע שהוא לא יהיה שם מחר, כשג'ו ביידן משביעים אותו להיות הנשיא החדש של ארצות הברית. זה בהחלט מחזה מוזר לאמריקה, גם אין משתתפים, בטח ראית את התמונות של 30 או 40 אלף דגלים שהם שמו בעצם במול, שזה כן. האזור הזה מול הבניין הקפיטול, והבטחה באמת לאור מה שקרה שם בשישי לינואר, הם דואגים מאוד ויש שם חשש גדול, אגב לא רק בוושינגטון, בכל מדינות, בכל חבר ארצות הברית, מתפרצויות אלימות של מפגיני פרו דונלד טראמפ נגד השפעתו של ביידן, אבל לדעתי זה יעבור בסוף, ביידן יהיה נשיא, והשאלה היא, אוקיי, אחרי זה מה קורה? מה קורה ומה קורה גם מבחינת ישראל, אבל אולי לפני שניגע בזה, אתה יודע, החשבונות הטוויטר והיוטיוב והטיק טוק ומה שלא תרצה של דונלד טראמפ הושבתו, הוא לא יכול לפנות בקריאה לציבור שלו להרגיע את הרוחות, אבל מי שכן עושה זו היום זאת הגברת הראשונה, מלניה טראמפ, שאומרת אלימות היא אינה הפתרון, בואו נראה. To focus on what unites us, to raise above what divides us, to always choose love over hatred, peace over violence, and others before yourself. Together, as one national family, we can continue to be the light of hope for future generations and carry on America's legacy of rising our nation to greater heights through our spirit of courage. כן, מנסה אולי לפצות על מה שדונלד טראמפ לא עשה. מה שהוא לא עשה בשישי לנו, למרות שהוא הוציא סרטון בסוף שבוע שעבר, שהוא קורא להפסקת האלימות, שלא תהיה יותר אלימות, שזו לא הדרכה של המפלגה ושל התומכים שלו, הוא מנסה קצת לחפר על זה, זו שאלה אם זה באמת אמיתי, אם זה בא ממקום של כנות, או כן. שזה ניסיון, את הזכרת ליטל את החשבונות טוויטר, פייסבוק, יוטיוב, שכבר אין לו, הוא צריך גם לחשוב על היום שאחרי, איך הוא ממשיך את התנועה, את הבייס, ממשיך לקדם אותו וגם ממשיך לקבל את התמיכה ממנה. כן, כשיש לציין, הוא כבר הודיע שהוא לא מתכוון להשתתף בהשבעה של ביידן, והוא אולי יערוך איזושהי מסיבת פרידה אישית שלו מחוץ הבית הלבן. כן, ואפשר לצפות שזה יהיה משהו מעניין וזה יהיה חריג, אבל כל ארבע שנים האחרונות של דונלד טראמפ באמת היו מעניינים וחריגים בנוף הפוליטי האמריקאי, וגם אפשר לומר אפילו בבינלאומי. אין ספק. כששם אגב מדברים על כך שאולי אקורד הסיום שלו או היומו האחרון יהיה במתן כמאה חנינות והמתקות עונש לאסירים שם בארצות הברית. כן, אני הייתי מצפה שהלילה בעצם בארצות הברית שעון וושינגטון, אנחנו כבר נשען, אבל נתעורר מחר בבוקר ונשמע אולי עשרות או אפילו יותר של חנינות שהוא יעניק לכל מיני אנשים שמבקשים אותם. יש כל מיני דיווחים לאחרונה על רודי ג'וליאני שמבקש כסף מאנשים אם רוצים גישה לנשיא ועוד כל מיני. זה בהחלט, זה המאני טיים. אנחנו גם זוכרים את זה מקלינטון וגם מג'ורג' בוש. זה הזמן, ה-24 שעות האחרונות. זה מה שנקרא money time, כן. לחון כל מיני אנשים שמבקשים כך. כן, ובינתיים ישראל מביטה בסוג של חשש למה, איך ייראה ממשל ביידן, האם הוא יהיה גרוע כמו ממשל טראמפ, או נוקשה עם ישראל כמו ממשל אובמה.
כן, ישראל צריכה באמת להיזהר בתקופה הקרובה ולהיות קצת יותר רגישה. הרי הכל הולך להשתנות. אם התרגלנו, אני מזכיר לך איתה, ואת בטח זוכרת כך, בתקופתו של אובמה לא היה שבוע בלי איזה גינוי מהמזכירות המדינה על בנייה בהתנחלויות ביהודה ושומרון. בארבע שנים שטראמפ לא שמענו גינוי אחד. הרבה יותר מלא שמענו גינוי, מייק פומפאו מסייר לראשונה. וגם מכיר בחוקיות של היישובים ביהודה ושומרון. החזרת ריבונות, רמת הגולן, העברת השגרירות, זה היה כמו חלום, dream coming true, מה שנקרא. נכון, ואנחנו נחזור אחורה, ואנחנו צריכים להתרגל לכך שזה כבר לא יהיה מה שהיה, זה הולך לחזור לתקופה, כמו שהיה אצל אובמה, ואנחנו נצטרך לדעת איך לתמרן, כמובן בראש סדר דופיות, או בדאגות החששות של ישראל, זה הנושא האיראני, והם, ממשל ביידן כבר הודיעו שהם רוצים לנסות לחזור לאיזשהו הסכם, ופה אנחנו רואים שמדינת ישראל וגם השגריר היוצא העניק לנו רעיון אתמול, דיוויד פרידמן, ואמר, אנחנו צריכים לזכור שאנחנו כבר לא ב-2015. אנחנו, אסור לנו לחזור לאותו הסכם שהיה, JCPOA, צריך משהו יותר חדש, יותר נושך, עם סנקציות, צריך לחכות לאות, אם זה יקרה. כן, ואנחנו כאמור נהיה כאן מחר עם משדר השבעה חגיגי, יעקב כץ, עורך הג'רוזלם פוסט, תודה רבה לך. תודה. תודה. דניאל אמבש, מנהיג הכת הירושלמית הקיצונית, הורשע ונשלח ל-26 שנים בכלא בגין החזקה בתנאי עבדות ועבירות מין. אמבש חי במשך שנים בירושלים עם 6 נשים ו-18 ילדים. עכשיו ילדיו מבקשים לגייס כספים כדי להשתקם. מצטרף אלינו בנימין ברטוב מילדי אמבש. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. ספר לי על הרגע שבו אתם מבינים שאתם חייבים לגייס כסף כדי לחיות. הקטע של הגשת כסף זה פחות בא מהקטע שלנו, אנחנו כבר מתמודדים כבר הרבה זמן עם תהליך של בתי משפט מול דניאל, מול כל מיני גורמים אחרים, בעצם לקראת כל הרע סביב המקור. באו אנשים טובים והתנדבו, יוסי קאץ, מאיר ליוש, ובעצם התנדבו ועשו לנו את ההדסטארט. ההדסטארט הזה נותר בעצם בשביל שיקום, טיפול, בעצם תהליכים משפטיים בעצם שעדיין או עדיין לא הסתיימו, וזהו. כן. מה באמת אתה זוכר מהרגעים שם כשחיית במשפחה לצד אבא ואמא? יש הרבה זיכרונות. אני יכול לתת לך ככה סיפור קצר, את יודעת יש כל כך הרבה, אבל אני אתן סיפור קצר ש... באחד מהבתים שלנו שהיינו גרים בטבריה, יום אחד ישבנו כל האחים ביחד, סביב השולחן, ודניאל אמר לנו בעצם שהוא הולך להביא לנו שיעור מתמטיקה, הוא שם על השולחן מין פלסטיק כזה של קילו של סוכר, ובעצם התחיל ללמד אותנו מה זה אחוזים ומה זה חשבון, הוא ככה מדבר, ותוך כדי בעצם הוא שואל שאלות את שאר האחים, מה אמרתי? מה עשיתי? ומי שבעצם לא יודע, הוא מרענן את זיכרונו ו... מכות חשמל, בשוק, 2500. וואו. היינו ילדים, כולנו. אני חושב ש... כמה שנים חיית ככה? אני יצאתי מהקעד בגיל 14.5. וואו. איך מצליחים להשתקם אחרי כל כך הרבה שנים שחיים בתנאים כאלה, בתנאים לא אנושיים כאלה? זה שאלת השאלות, מתמודדים עם הדברים האלה כל יום. בכל יום שעובר, ומנסים לקוות לטוב ביותר. זאת אומרת, בעצם מה שמטרת הקמפיין זה בעצם לעשות לנו, שיהיה לנו עתיד טוב יותר, לי, לאחים שלי, שיהיה לנו עתיד, שנוכל להקים משפחות. כן, אתה נשארת בקשר עם שאר האחים, משאר האנשים, ולדניאל היו שש נשים, כן. משאר אנשים, לא עם שאר האחים בוודאי, כולנו בקשר, מחזקים, מדברים אחד עם השני, כל אחד מנסה לשקם את חייו בדרכו הזו או אחרת. וצריך באמת להגיד תודה לאלפי אנשים שתורמים ועוזרים, בעיקר תודה ליוסי קאץ, שירה קאץ ומיר ליו שעזרו ותרמו והתנדבו למען כן. הפרויקט הדסטארט. איפה היום אתה מתגורר? אני היום מתגורר בירושלים, יש לי עסק של... מיזוג ובנייה, שבעצם ככה אני מתפרנס. כן.
בנימין ברטוב מילדי אמבה, שנאחל לכם המון בהצלחה בגיוס כספים הזה, ותודה רבה לך על הרעיון, תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נהיה כאן עם יושב ראש תקווה חדשה, גדעון סער, הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ומצטרף אלינו עכשיו גדעון סער, יושב ראש תקווה חדשה, שלום ערב טוב. שלום וערב טוב. הממשלה מתכנסת ברגעים אלה ממש לדון בהערכת הסגר, אני מניחה שגם אתה תומך בהערכת הסגר? אני חושב שלא ניתן לשחרר במצב הקיים של התחלואה והתמותה, לא ניתן לשחרר לחלוטין ממגבלות, אבל אני חושב שהטיפול של הממשלה הוא כושל. מצד אחד, תסתכלי מה קורה באוטובוסים, אתה מסתכל על האוטובוסים לכאורה חצי תפוסה, למעשה לא בתחנות ולא באוטובוסים עצמם שהם סגורים, בטח במזג האוויר הקר שיש פה עכשיו בירושלים, תסתכלי, צפופים, אין לי שום ספק שבאוטובוסים יש מדגרת הדבקה. מהצד השני, לא נערכים לדבר שלפי דעתי צריך להתחיל להערך עליו, וזה איך אתה מחדש את הלימודים לפחות לכיתות הקטנות ולגני הילדים, בצורה מסודרת. כבר לחדש את הלימודים? אני מסביר. אנחנו רואים את ההדבקה מגיעה לשמיים, המוטציה הבריטית שמדבקת יותר בקרב ילדים. אני מסביר בדיוק איך אני מציע לעשות את זה. אני מציע להיערך לחידוש הלימודים עם כמה עקרונות. אחד, רק בערים ירוקות, לעשות את זה באופן דיפרנציאלי. שתיים, רק כאשר כל הצוות החינוכי, עובדי ההוראה, מחוסנים, בשני חיסונים. שלוש, עם בדיקות קבועות לילדים. אם עושים את זה בצורה הזאת, אז ללא ספק אתה יכול לעשות חזרה בטוחה ללימודים. אז מה עושה הממשלה השלומיאלית הזאת? מצד אחד, פרצת ענק בנתב"ג. אז חונקים את עם ישראל בפרנסה, כן. חונקים את עם ישראל עם ההגבלות, התחלואה והתמותה מטפסות בלאו, אחי, כי לא מטפלים, לא באכיפה של התקהלויות המוניות, לא בנושא הזה שנגעתי בו של נתב"ג, לא בנושא של מה שקורה באוטובוסים, ולפי דעתי, במצב הקיים, את רואה, יש סגר, אבל כמעט ואין אימפקט לסגר. כן, אז זאת הבעיה. אז כולם דיברו היום גם על אותן התקהלויות בתלמודי התורה, ראינו את המשטרה מפרקת התקהלויות גם היום. בהנחה ואתה, ראש הממשלה, איך אתה מתנהל עם הג'אגלינג הזה? הרי אתה יודע כמה קשה לנהל את כל הדבר הזה. לא ייתכן שאנחנו רואים התקהלות ענקית, ענקית, של משטרה, ודאי יש מודיעין לגביה, שהתקשורת מגיעה לפני שהמשטרה מגיעה. זה אומר שיש כישלון באכיפה. האכיפה חייבת להיות חזקה וחייבת להיות שוויונית, כי זה עניין של חיי אדם. אנחנו לא יכולים לשחק בזה. אנחנו מכבידים, אנחנו, כן? מי שמקבל את ההחלטות. האוכלוסייה שלנו, הציבור שלנו, תחת מגבלות מאוד מאוד קשות. כן. המינימום הנדרש, אכיפה רצינית. אבל לא בתחום האכיפה, לא בתחום השמירה על העסקים, וגם לא בתחום הפרצת הענק בנתב"ג, שעכשיו, אחרי 10.5 חודשים, נזכרו לטפל בה. זה הרי מסביר שהיינו פה, תחת יבוא קורונה, כולל ממדינות אדומות, תקופה מאוד ארוכה, בלי שהממשלה עשתה את הדברים המינימליים שביכולתה. כן, אבל עד לא מזמן אתה ישבת בממשלה הזו ממש, איפה היית? קודם כל, אני לא ישבתי בממשלה הזאת מעולם. הפעם האחרונה שישבתי בממשלה בראשות נתניהו הייתה 2014. דבר שני, אני לכל אורך המשבר, מתחתי ביקורת חריפה על הטיפול בקורונה. התפטרתי מוועדת החוקה, חוק ומשפט של הכנסת, לפני חודשים ארוכים, כאילו יכולתי לקבל את המדיניות. אני הצעתי ללכת בדיקות כלל ארציות כשיטה אלטרנטיבית שמגלה תחלואה סמויה, אבל במחירים הרבה יותר זולים והרבה יותר אפקטיביים מאשר סגרים, כן. בלולאת סגרים בלתי סופית. לכן... כן. אתה אומר לעשות בדיקות בכל הארץ, רק שהיועץ המשפטי לממשלה לא מאפשר לקיים בדיקות בנתב"ג, איך אפשר לעשות את זה בכל הארץ? זה התברר שזה גם דבר לא נכון. פרופסור גרוטו בעצמו אומר את זה, התברר שזה גם תירוץ. אבל הממשלה תפקידה למשול, לא תפקידה לגלגל אחריות, להגיד, זה הוועדה הפרלמנטרית, זה היועץ המשפטי לממשלה. מסתבר שמהרגע שרצו בדיקה כתנאי לכניסה למדינת ישראל, תוך כמה ימים פתרו את זה. אני אומר לך שלא נעשה מעשה רציני לפתור את העניין, ואני אגיד לך עוד דבר. אתה אומר... ואני אסביר לך עוד משהו על הכשל של הממשלה. גם הדבר המינימלי, ללכת לכנסת...
נגיד שהיועץ המשפטי לממשלה עצר אתכם, לכו לכנסת, תבקשו חקיקה, תחוקקו חוק. גם הדבר הזה לא נעשה. אז בשביל מה הממשלה... אתה היית תומך בחוק הזה עכשיו? אם היה צורך, בוודאי. אז אני חייבת לשאול אותך, כי אתה מדבר... מה, אנחנו תמכנו? הרי ההחלטות שהיו... סליחה רגע. אי אפשר לטעון בצורה רצינית שכל אזרח ישראלי שיוצא לחול אפשר לבדוק אותו, וכשהוא חוזר לארץ אי אפשר לבדוק אותו. אבל אתה מדבר, גדעון, זה הכל זריעת חול בעיניים, זה הכל אחיזת עיניים. היועץ המשפטי לממשלה בעצמו אמר את זה עכשיו בישיבת הממשלה, אבל אני רוצה לדבר איתך, גדעון, ברשותך, דיברת על גלגול האחריות והעברת האחריות מכאן לשם. מספר 2 אצלך במפלגה, יפעת שאשא ביטון, היא בעצמה ישבה שם בוועדת הקורונה ולחצה כל הזמן לפתיחת המשק, אז על מי מוטלת האחריות? בואי פעם אחת נעמיד את הדברים על דיוקם. הרי זה גם מסכת של כזבים בשיטות הרגילות. אבל הרבה יותר קל לשבת ולהגיד, בוא נפתח את המשק, בוא נאפשר לחדרי הכושר לפעול. בואי נדבר, שאלת שאלה, בואי, תני לי לתת לך תשובה. כן. דוקטור יפעת שאשא ביטון הייתה יושבת ראש ועדת קורונה עם סמכויות בין מאי ליולי. חודשיים, ביולי זה הסתיים כבר, הממשלה העבירה את חוק הקורונה הגדול. בתקופה מאוד קריטית. לא, גברתי, בתקופה שהתחלואה הייתה הכי נמוכה, וחודשיים מתוך 10.5 חודשים, כאשר המחלוקת האמיתית היחידה שלה עם הממשלה הייתה רק נושא חדרי הכושר. הרי בנושא הבריכות וחופי הים והמסעדות, הממשלה זיגזגה עוד לפני שהגיעה לוועדת הקורונה. זאת אומרת, כל הקשקוש הזה של גלגול האחריות על ועדת הקורונה מסתכם בהחלטה אחת בנושא של חדרי הכושר, לא בתחלואה בהיקף הנוכחי. אני חושבת שגם הדברים שהיא אמרה בוועדת הקורונה, לכן זה שיטה, ולכן אנחנו נקים. אחרי שנקים את הממשלה, בעזרת השם, אנחנו נקים ועדת חקירה ממלכתית, שהיא בדיוק תבדוק את כל הטענות ואת כל הגורמים, ואם למישהו יהיה טענה, גם כלפי ועדת הקורונה, אז גם זה יכול להיבדק. אבל אנחנו נשים קץ למצב הזה, שממשלה לא מוכנה לקבל אחריות על שום דבר, ולא מוכנה להפגין דוגמה אישית בשום דבר. כן, בוא באמת נתקדם לעניינים הבאים. היום פורסם בעיתון המודיע שחלק מהנהגת הציבור החרדי קוראת לא לשתף איתך פעולה בשל ההתבטאויות שלך לפתיחת מרכולים בשבת. מה אתה רוצה להגיב להם? תראי, אני יודע כמה זה לא נכון. אני מדבר כל הזמן עם הנהגת הציבור החרדי, אבל יש מצד אחד התקפה עליי, מצד חולדאי, שאני... נמצא במקום השני, מצד שני התקפה על החרדים, אז צריך להחליט את הדברים. אני חושב שאני הוכחתי, קודם כל הוכחתי שאני יודע לקבל החלטות, בניגוד לאחרים שגלגלו אחריות ואו פסלו את עצמם או לא קיבלו שום אחריות, שרי הפנים גם לפני ואחרי, אני קיבלתי החלטות, וקיבלתי החלטות מתוך מקום מאוזן ששומר מצד אחד על היכולת של הפרט ביום המנוחה השבועי, ומצד אחד שמירת יום המנוחה השבועי. השאלה אם לא, אם בסוף לא תישאר קרח מכאן ומכאן, כי אם אתה אני מזכיר לך שהנושא שאני מותקף עליו כל הזמן, זה בדיוק הנושא הזה. אבל אני קיבלתי החלטה מאוזנת, ומה העובדה שעיריית תל אביב, אחרי שקיבלתי את ההחלטה בחוק העזר הראשון, לא עתרה לבית משפט, כי ההחלטה שלי הייתה מאוד חזקה ומאוד מנומקת. היא הלכה וחוקקה חוק עזר שני, שבו היא צמצמה את היקף החנויות שהיו פתוחות, וגם קבעה סטנדרטים ברורים, כמה בכל שכונה וכדומה. כן, אבל שינתה בסופו, את חוק העזר בסופו השני. בסופו של דבר אפשר את הפתיחת עסקים. לא, לא אני, לא, אני, לא, אני, לא גברתי, לא גברתי. מה שקרה אחר כך, ששלושה שרים שבאו אחריי, לא קיבלו שום החלטה. ואז עיריית תל אביב הלכה לבגץ. ואז בגץ פסק את פסק הדין שלו, ובעקבות זה החוק המרכולים שאני אפילו לא הייתי בכנסת. לכן, בוא פעם אחת נקיים דיון על בסיס עובדות. העובדות מוכיחות שאני הייתי היחיד שהיה לו אומץ לקבל החלטות ולעמוד מאחוריהם. כן, באיזשהו מקום גם אתה, אבל קצת מתנער מאחריות, שאתה אומר שזה לא במשמרת שלך. לא, אבל אני רוצה להתקדם איתך לעניין אחר. לא, גברתי, לא גברתי. אני עומד מאחורי ההחלטות שאני קיבלתי כשר פנים. הדברים שהיו אחרי המשמרת שלי, שאני הייתי בפסק זמן 4.5 שנים, ולא הייתי חבר הכנסת, ולא הייתי שר ממשלה, לזה היו אחראים שרי פנים אחרים והממשלה. הדברים מובנים, אני רוצה ברשותך עוד שאלה. כרגע אתה המפלגה השנייה בגודלה, אחרי הליכוד, סוחף אחריך לא מעט מצביעים, מה שנקרא מאוכזבי נתניהו. אתה לא חושש מהרגע שבו מפלגות השמאל יתאחדו לכדי מפלגה אחת גדולה שתעקוף אותך ואתה תיוותר ללא כלום? אני לא חושש משום דבר. אני מאמין שהרוב הגדול היום של הציבור, רוב הציבור, שהוא נמצא
במרכז ובימין, רוצה להחליף את הממשלה הנוכחית ואת ראש הממשלה הנוכחית. גם את רואה שבתוך המחנה הלאומי יש דבר חדש שלא היה. יש היום מחוץ לליכוד יותר כמות מנדטים מאשר בתוך הליכוד. זה אף פעם לא היה במחנה הלאומי. כן, אבל בכל זאת הליכוד עם 30 מנדטים, 216, השאלה היא מי תקים בפנטזיה שלך, עם מי אתה מקים ממשלה? קודם כל אני עולה לשאלה הקודמת שלך. כן. קודם כל לגבי התוצאות, בואי נמתין לסוף הבחירות. אני מאמין שהציבור שרוצה בשינוי, בסופו של דבר, יצביע עבורי. ועבור תקווה חדשה. אז עם מי אתה מקים ממשלה ביום שאחרי? שיהיו תוצאות, אני אקים ממשלה. אני יכול לתת לך סקופ. אני לא אקים ממשלה עם מנסור עבאס, ואני לא בונה על קולות התנועה האסלאמית, כמו שנתניהו גם קיים איתה מסע ומתן, וגם ניסה למנוע את הפלת הממשלה לפני חודש ימים, באמצעות הימנעות והיעדרות של חברי הכנסת מהתנועה האסלאמית. אבל אחד השותפים האופציונליים הקואליציונים שלך לעתיד, יאיר לפיד, אומר שהוא מבחינתו לא פוסל את הרשימה המשותפת. זה מה שיאיר לפיד אומר, מחייב אותו, לא מחייב אותי. אני לא מקבל את זה, ואני יודעתי, באופן הברור ביותר, שאני לא ישן על הרשימה המשותפת. בניגוד להצהרות של לפיד, ובניגוד למעשים של נתניהו, שיש לו רומן לוהט ממושך עם מנסור עבאס והתנועה האסלאמית. אז אני כן רוצה להקשות עליך ולשאול אותך, כי ראינו איך, כמה קשה היה לממשלה שמכילה גם אנשי ימין, גם אנשי שמאל, כחול לבן והליכוד, לתפקד. מבחינתך, אם אתה מקים ממשלה ביום שאחרי, בלי נתניהו, בלי הליכוד, אתה תמצא את עצמך באותה סיטואציה. כאיש ימין, לא היית מעדיף ממשלת ימין על מלא? אני לא פוסל אף אחד, ואני אפנה לכולם. ואני לא מציע לאף אחד לחשוב שהוא יודע... אמרת שאתה פוסל את נתניהו, אתה פוסל את נתניהו ופוסל את הליכוד. אני לא, חלילה מלפסול את הליכוד, אני ממש לא פוסל את הליכוד. אני אמרתי שאני אלטרנטיבה לשלטון. אדם שמציג את עצמו כאלטרנטיבה, כחלופה, לא אמור לזחול למישהו אמר שהוא לא יכול לשיטתי. עוד פעם, אני חושב, והלכתי עם נתניהו כשחשבתי שהוא טוב למדינת ישראל, שנים ארוכות, היום... ולא רק היום, אני בשנים האחרונות, בדרך אחרת גם התמודדתי מולו שהייתי בתוך הליכוד. אני חושב שהוא לא טוב למדינת ישראל. ולכן, האמירה, זה כמו להגיד, אם ג'ו ביידן מנצח את טראמפ, אז טראמפ אחרי זה צריך להיות שר אצל ג'ו ביידן. אז בכל זאת אני רוצה, גדעון, ברשותך, אני רוצה לשאול אותך, הליכוד פוליטית, אני רוצה לשאול אותך, כי הליכוד היא כרגע המפלגה הכי גדולה בהנחה, ונתניהו זוכה ברוב מוחץ, ביום שאחרי הבחירות, יש לך את האפשרות להיות מספר 2 שלו, אולי אפילו ממשלת רוטציה, האם אתה לוקח את האפשרות הזאת? לא אצטרף לממשלה בראשות נתניהו. אני הקמתי תקווה חדשה ויצאתי לדרך כדי להחליף את נתניהו ולא כדי להיכנס לממשלה חדשה בראשותו. תוותר על ממשלת ימין מלאה בגלל משחקי האגו האלה מול בנימין נתניהו? זה בכלל לא עניין אגו. איפה היה נתניהו 12 שנים בנושא ההתיישבות החדשה? 12 שנים! הנה, אנחנו תכף מגיעים לחילופי שלטון לממשל חדש, הוא לא הסתיר את ההתיישבות החדשה. איפה היה נתניהו בנושא חאן אל-אחמר 12 שנים רצופות? איפה היה נתניהו בנושא הבנייה בשטחי C הפלסטינית הבלתי חוקית? מה הוא עשה בכל הנושאים האלה? אז לבוא לספר לי סיפורים על נתניהו, ממשלת ימין מלא מלא, הרי זאת בדיחה. עד כל אדם רציני שמסתכל לעובדות בפרצוף יודע שזה לא נכון. אני אפעל לפי מיטב הכרתי, מתוך ראייה שהיום צריך להוציא את מדינת ישראל קודם כל ממצב של חוסר יציבות. חוסר היציבות שהביא לארבע מערכות בחירות רצופות ונגרם בעטייה של העובדה שמר נתניהו מעדיף את האינטרס האישי שלו. ואני אחבר את חלקי עם ישראל והוציא את עם ישראל מהמריבה הבלתי פוסקת הפנימית הזאת. אוקיי, יושב ראש תקווה חדשה גדעון סער, תודה רבה לך. תודה וערב טוב. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נהיה עם המיזם המרגש שמגייס תרומות לקניית ציוד טרמי מהחורף הקרים לחיילים בודדים. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, ימי החורף הקשים האלו מביאים ימים מאתגרים מאוד לחיילי צה"ל בגזרות השונות, ועכשיו משפחה אחת מבקשת לאסוף כספים כדי לגייס ציוד טרמי מחמם לחיילים בודדים ולכאלה שידם אינה משגת. מיכל אודם אונגר מצטרפת אלינו, יוזמת הפרויקט. שלום, ערב טוב. ערב טוב, איתן. ספרי לנו על הפרויקט המקסים הזה.
אז הפרויקט שלנו נקרא אור בלב בשביל החיילים. פועל כבר מעל עשור פה בגזרת בנימין, רמלה. התחלנו בקטן, וברוך השם אנחנו בשש, שבע שנים האחרונות ככה מגייסים בעלי עסקים, חברים, משפחה, חברים מקהילת אופרה יקרה, שזה הבית שלנו, ופועלים למען החיילים שלנו פה בגזרה. לא רק בשביל חיילים בודדים, לוחמים ולוחמות, גם ככה ביום יום, בשבתות, בחגים. אז מה זה אומר? קחי אותנו לפרטים הטכניים, כמה כסף אתם צריכים לגייס ומה אתם קונים איתו? אז הפרויקט הזה שהוא מיוחד לחורף שלנו, מיועד באמת עבור חיילים לוחמים ולוחמות שמשרתים פה בגזרה, ומוגדרים נתמכי תש, חיילים בודדים, כאלה שאין להם עורף משפחתי מאוד חזק ויוצאים. איך זה עובד? אנחנו פשוט קונים ממה שיש, אז ככה הלב שלנו פתוח, וגם של בעלי עסקים שאנחנו עובדים איתם, ותמיד נותנים לנו את כל המוצרים בהנחות מאוד משמעותיות, מחירי עלות אפילו אפשר להגיד. איך אתם מגיעים לאותם החיילים? איך אתם מקבלים את ה... אתם עובדים בשיתוף פעולה עם צה"ל כדי להגיע באמת לכל אותם החיילים שזקוקים לעזרה? בוודאי. עובדים בשיתוף פעולה עם צה"ל, התרומות גם מאושרות על ידי הגורמים של האגודה למען החייל. חלק מהפרויקט התחיל מתוך היכרות אישית שלנו עם לוחמים שהגיעו לפינה החמה פה באופרה, על שם פיני כהן בן היישוב. חלק ככה הכרנו בדרכים, בצירים, מכל מיני פנוקים קטנים שהיינו מעבירים. חלק הגיעו אלינו בקשות ממפקדים, פה חסר מעיל, פה חסר ציוד למשפחה. ברוך השם, אנחנו זוכים לראות הרבה ברכה בעניין הזה. מקסים, זה באמת, באמת ימי חורף קרים, וכל ציוד כזה, אני מניחה, הוא עולם ומלואו בשביל אותו חייל במשמרת. נכון, כן, ממש קר פה באמת. חשוב לציין שכן, חיילים יש להם ציוד בסיסי, חרמוניות, הצבא דואג, אבל ככה זה לתחלופה, לבגדים שנרטבים, וגם לתת חושה יותר עוטפת לחיילים שבאמת אין להם את הבית החם הזה, כן. מאיפה שהם נראים. אז מי שרוצה להצטרף לפרויקט הזה ולתרום, איך הוא יכול לעשות את זה? יכול לתרום בקישור דרך ביט פייבוקס, יש לנו פייבוקס על שם הפרויקט, ניתן לפנות אליי לקבל פרטים בטלפון האישי שלי, אם תרצו לרשום אותו למטה נשמח. כן, אז מי שרוצה יכול, אני מניחה, לחפש אותך בפייסבוק, נכון? נגיע לך בפייסבוק? בפייסבוק אפשר גם למצוא בעמוד הבית של בית פיני, הפינה החמה שלנו לחיילים באופרה. בית פיני, או לחפש את מיכל אודם אונגר בפייסבוק. תודה רבה לך, מיכל, המון המון בהצלחה עם הפרויקט המקסים הזה. תודה. עכשיו אנחנו למיזם מקסים של בני הנוער במעלה אדומים, שמבקש להפיג את הבדידות של האזרחים הוותיקים בעיר בתקופת הקורונה. מצטרף אלינו איתמר סלוק, מנהל אגף נוער בעיריית מעלה אדומים. שלום, ערב טוב. שלום, שלום ליטל, מה נשמע? אני בסדר גמור, אתם זיהיתם את המצוקה של האזרחים הוותיקים בתקופה הזו של הקורונה, והחלטתם לעשות מה? אכן, כבר עוד בסגר הראשון הבנו שאנחנו נמצאים לקראת איזושהי תקופה מאוד מאוד מורכבת, בעיקר כלפי האוכלוסייה המבוגרת, ופתחנו חמ"ל של בני נוער שמאויש כל היום, ממש ככה, החבר'ה, אם הם לא בלימודים אז הם אצלנו, מטפלים בהכל, מי הצמדנו בני נוער שירימו טלפונים מדי כמה ימים לקשישים לראות שהם בסדר, עושים להם רכישות של תרופות, חלוקת מזון, מוציאים כלבים אם צריך, וכמובן הפרויקט הנהדר של הימי הולדת שאנחנו רואים את התמונות שלו, שפשוט הבנו שהקשישים כרגע, אין אף אחד שיכול להגיע אליהם, ויש את היום הולדת שלהם, ומה יותר נפלא מזה שבני הנוער שלנו פשוט קחו כמה בלונים, איזה שוקולד קטן, וילכו אליהם הביתה טיפה לשמח אותם בתקופה המאוד מורכבת הזאת. מקסים, אז יש בעצם לעירייה את המאגר ימי ההולדת של האזרחים הוותיקים, ואתם מוסרים אותו לבני הנוער? כן, בעצם יש לנו מרכז יובלים, שהוא למעשה המועדון גיל הזהב שנמצאים בו בדרך כלל, ועכשיו הוא סגור בתקופה הזאת, ובעצם קיבלנו מהם את הימי הולדת, וממש ככה עשינו את זה בשיתוף פעולה עם המועצות תלמידים בבתי הספר התיכוניים בעיר, כל מועצת תלמידים באחד החטיבות ביניים קיבלה כמה קשישים, הגיעו אליהם הביתה,
עשו להם מאוד שמח. אני חושב שזו הזדמנות נפלאה שגם בני הנוער יתרמו מאוד וגם הקשישים ככה טיפה יפיגו את הבדידות שהם נמצאים בתוכה. אני חושב שזה איזושהי דוגמה למה אפשר לעשות גם בתקופה מאוד מאוד מורכבת מבחינת בני הנוער, שכל פעילויות הנוער שלהם נסגרו, תנועות הנוער נסגרו והכל ככה ברגע אחד הפסיק, ואיך בני הנוער ממש בעצמם ממציאים את הגלגל ואומרים אנחנו כאן כדי לקדם את העיר, כן. ולעשות את הקהילה במעלה אדומים טובה יותר. כן, שזה באמת דוגמה יפה לאותה סולידריות ואחווה שראינו בתקופה הלא פשוטה הזו של הקורונה. אגב, גם בני הנוער בעצמם קצת משתגעים בבית בימים האלה. לגמרי משתגעים בבית, ואני חושב שהיכולת שלנו להוציא אותם, כי מבחינה חוקית, מבחינת משרד הבריאות, הדרך היחידה של בני נוער להיפגש זה רק למטרות של התנדבות. אז אנחנו פשוט שוברים את הראש באמת לבני הנוער כמה שיותר שיתנדבו, כמה שיותר שיתנו החוץ על הקהילה, והם פשוט מתחילת הסגר, מאות בני נוער לא הפסיקו, אם זה חלוקות של מזון, ואם זה, אני אומר לך, ברמה של משפחה שהם בבידוד כרגע וצריכים להוציא להם את הכלב, אז בני נוער הולכים ויוציאו להם את הכלב. כל פנייה שמגיעה אלינו, הם מתקשרים, אותם קשישים, אותם מבודדים, מתקשרים למוקד 107 של העירייה, ובני הנוער בחמ"ל שלהם מקבלים את הפניות ופשוט יוצאים החוצה לפתור אותם ולתת את המענה עם חיוך ועם לב חם. כן, תספר לי עוד קצת מה אתם מתכננים לעשות שם באגף הנוער, או איזה עוד פרויקטים מתוכננים. יש עכשיו גם את כל קמפיין החיסונים, או אולי מסע השכנוע לאוכלוסייה הבוגרת יותר לבוא ולהתחסן. אז אני יכול להגיד לך שאחד הדברים שאנחנו עושים באמת, זה מרימים טלפונים, כל יום בני הנוער יושבים ומתקשרים לכל החולי קורונה החדשים, ושואלים אותם אם הם רוצים סל מזון, שולחים אליהם הביתה, אם הם צריכים איזשהו מצוקה שיש להם, והם פותרים להם אותה בצורה כזאת. ומעבר לזה, אנחנו קיבלנו מהעירייה בעצם את מספרי הטלפונים של כל הקשישים מגילי 65, האזרחים הוותיקים מגילי 65 ומעלה, ובעצם בצורה סיזיפית אני אומר, בני הנוער מתקשרים יום יום למאות קשישים, שואלים אותם אם הם צריכים עזרה, כל דבר שהוא. כן. ובתקופה האחרונה אנחנו באמת גם מעודדים את הנושא של החיסון. מקסים. ויש לנו ממש רשימות של טלפונים כדי לקרוא לקשישים כמה שיותר לבוא ולהתחסן. מקסים. אגב, אחד הדברים מקסים. שאנחנו לצערי, עושים כרגע לצערי זה גם אנחנו חייבים לסיים, אבל אנחנו נשמח להתעדכן איתך ולהמשיך לשמוע על עוד יוזמות כאלה מקסימות. איתמר סלוק, עיריית מעלה אדומים, תודה רבה. תודה. להתראות. עוד יום של גשם והצפות ברחבי הארץ, ומצטרף אלינו עכשיו ליאור סודרי, חזאי מטאוטק, שלום, ערב טוב. ערב טוב. תן לנו תמונת מצב של מה שקורה כרגע ברחבי הארץ. טוב, כרגע יורדים גשמים מצפון הארץ ועד לצפון הנגב, מלווים בסופות רעמים ומשאבי רוח חזקים. מזג אוויר הגשום במהלך הלילה יגבר, ואפילו קיים סיכוי לשלג במהלך הלילה ומחר בבוקר בצפון רמת הגולן. ואפילו מחר בבוקר אנחנו אולי נקום לפתיתים לבנים, בעיקר בשכונות הגבוהות של צפת, ואולי גם בערי המרכז הגבוהים, בעל חצור, חברון, אפרת. מזג אוויר גשום יימשך לאורך כל היום מחר. במהלך הערב מחר מזג אוויר ידעך ונשאר עם קור, ואפילו חשש לקרה במקומות המועדים. עד מתי באמת יישארו איתנו הסופות האלה ומזג האוויר הסוער? עד מחר בערב, ומחר בערב כבר נעבור למזג אוויר בהיר וקר, עם חשש לקרה באזור העמקים, באזור המקומות הגבוהים גם, וזהו, מזג אוויר באמת גשום והחורף חזר, כן. אחרי שלושה שבועות שלא היה לנו משקעים, ואנחנו מצפים שמזג אוויר הגשום יימשך גם לתוך חודש פברואר וסוף ינואר. וכמה חבל שאי אפשר לנצל את כל השלג הזה שם בחרמון. ליאור סודרי, חזאי מטאוטק, תודה רבה. זהו, אנחנו סיימנו, תודה רבה לכם שצפיתם. מיד אחרינו עירית לינור מרחבת הבימה בשבע, ועכשיו עודד מנשה עם משאל עם. תודה רבה לכם, המשך צפייה נעימה, ולהתראות.